יום שני, פרשת קורח, חתם סופר. חתם סופר דן בשאלה מה המשמעות הפנימית של הוויכוח על בית מלא ספרים וטלית שכולה תכלת. ומזה הטעם בעצמו ייתכן נמי לקרב הלוויים שלא היו בעצת המרגלים מוציאי דיבה. אך מה טעם לשתי פרשיות אלו דווקא? מה העניין של שתי הפרשיות האלו? ומשום שיש בזה עוד רמז. אתמול דיברנו על זה שהפתח של הבית הוא בעצם הדבר הכי משמעותי, הפתח של האדם, הפתח של הלשון הרע שהוא מדבר או לא מדבר. אומר החתם סופר, יש בזה עוד נקודה. יש בזה עוד רמז, כי מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. ולכן המזוזה והשמירה בפתח פתוח לדופקי בתשובה בשליש העליון בצורת ה'. דמות העולם הזה שפתוח לתשובה כידוע, ולכן שתי פרשיות אלו להורות, כי אפילו העובר על חמורות, כופר בייחוד שמו בקבלת מצוותיו וחוזר בו, ייכנס לפתח, והוא השומר, כי נעשה גדול מצדיקים. ושתי פרשיות אלו הם קבלת עול מלכות שמיים וקבלת מצוות. אם כן, מזה הטעם לא יתרחקו הבחורים, כי אם יתקרבו. כי אמרו, אם עבדנו עבודה זרה, הלא עשינו תשובה. זהו שאמרו, בית מלא ספרים, איך תתחייב עם זוזה? ואין לומר מפני שצריך שתהיה על הפתח להורות על שמירת הפה. אם כן, מדוע 275 פרשיות שבתורה לא יפתרו, שתי פרשיות יפתרו? הלא הרמז שבדברי תורה יפתירו שפתיו, אלא על כוחה להורות שאפילו בית מלא ספרים, צדיק גמור, מלא יראת השם, מכל מקום בעל תשובה עדיף ממנו. והיותר ראוי מי שעבר על החמורות, אפילו עבד עבודה זרה, הוא פרק עול המצוות הרמוזים בשתי פרשיות האלו וחזר בתשובה. אם כן, ראוי לבחור בבחורות יותר מבני לוי. ואולי הייתה תשובת משה רבנו עליו שלא מרמז על זה. במה שמר ואת הקדוש ויקריב אליו, את אשר יבחר בו יקריב אליו, כי הרמב״ם ביאר, לא בכל מקום אמרו מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. זה לא נכון שהכלל הזה הוא תמיד. אלא בעבירות שאין מידתו וטבעו רע. מה שאין כן השטוף ולאות אחר בולמוס של עריות, שמידתו רע, לא. מן אמרו חזל לא עבדו עבודה זרה, אלא לתיר ממרות ופרסה. אם כן לדידו לא מעלי תשובתם להיות טוב מצדיק. וידוע כי הפרוש מהעריות נקרא קדוש, כמו שפרש רש"י. וזהו, ואת הקדוש והקריב אליו, פירוש הקדוש כבר מאז הקריב אליו, כבר, ואמר את אשר יבחר בו יקריב אליו, פירוש לפי עניינו, כי החוטא בשערי עבירות שאינה פחיתות במידות, הם בבחירה רעה לשעה וחזר בו. מה שאין כן בפחיתות הנפש, הוא מגונה מאוד שאי אפשר להתגבר על נפשו הרעה, לכן אמר את אשר יבחר בו יקריב אליו. דווקא מה שאדם בוחר בו, כלומר אם האדם בוחר, אז באמת הקדוש ברוך הוא בוחר טוב, הקדוש ברוך הוא יקרב אליו, אבל לא שטבעו רע, זהו יקריב אליו על ידי תשובה, מה שאין כן, משהו פחיתות הטבע, אם יקריב אליו מעיקר הטוב, כלומר אם אדם, הטבע שלו נחות, אז אם הוא מתקרב אל הקדוש ברוך הוא טוב ולא זולת, אולי אמר את זה גם כלפי מה שאמר שאהרון חטא בחטא העגל, אלא שהייתה כוונתו לשמיים, חג להשם מחר, שם הבן כך יחזרו בהם, אם כן חטא קצת שנתחלל השם על ידו. מכל מקום, וואו, חזר בתשובה, ומעני יותר מצדיק, כיוון שלא הייתה חס וחלילה כוונתו על הרעיון. וזהו שרמז באומרו בוקר ויודע השם את אשר לו, והקריב אליו פירוש על ידי אותה סברה שבעצמו של בוקר, שהוא חג להשם מחר, מפני שישיא אותם בדברים, כמו שעכשיו משה עשה אתה להשיא את ישראל, לכן אמר בוקר ויודע השם. ועוד שהוא כבר קדוש, הוא כבר הקריבו השם מעיקר, ואת אשר יבחר בו לחתו לשעה בבחירה יקריב אליו. והנה כפי אני אראה דתן ואבירם שלא היו ממקריבי הקטורת, אם כן לא יחפצו במה שחפצו הבחורים, ליטול הגדולה לעצמם, גם לא במה שברח או קורח. כי מה להם לשטות זו להניח את הארון ולכהן את קורח? והם יהיו תלמידים בין כך ובין כך. ולא הייתה מחלוקתם כי אם למרוד ולומר למשה, בדי הוא חס וחלילה. ולזה לא היו עתה בזה הוויכוח. ומשה שלח עליהם שיבואו וישמעו גם כן התנצלותו ושיבו לא נעלה. כי לא ביקשנו עלייה ומעלה ותרוממות כלל. מה, אנחנו בכלל לא רצינו להיות קדושים ולהיות עובדי השם וכדומה. אין כוונתנו אלה לשם שמיים, כלומר להילחם בשמיים. זהו שכתב עליהם בכל מקום, בעצותם על השם, שהם אמרו שעשו לשם שמיים, ואולי לזה אמר משה רבנו עליו שלום. אם פקודת כל אדם יפקוד אליהם את המורה, כבר נאמר לו שיחלה אותם. והשתעתי שפיר,
עונשו של בעל קנאה להתבלה בארץ, כי זה כתיב רקב עצמות קנאה, ובעל מחלוקת נידון באש, נמצא דינם של דתן ואבירם, שהם בעלי מחלוקת, בלי שיקנו לכבודם כלל, אם כן דינם באש כלוי. ו-250 איש דינם להיבלה באפר, ונהפך עליהם עניינה. וזהו פקודת כל אדם של בעלי מחלוקת ייפקד עליהם, לא השם שלחני אלא מליבי עשיתי. אבל אם לא ייפקד עליהם פקודת כל אדם של בעלי מחלוקת, אלא להפך, במקום שבעלי מחלוקת נשרפים, הם לא ישרפו אלא ייבלו, ולהפך, זה מורה על מידה כנגד מדיין, שהם רצו להפוך דברי אלוקים חיים. וזהו מה שנראה לפי עניות דעתי בהי פרשתה, או כבר כתבתי בה יותר מזה במקום אחר, לקחנו משם וצרפנו לזה. חתם סופר. שלום שלום ובוקר טוב.